בפתח דבריו של המשנה לנשיאה רובינשטיין בהרצאה שנשא באוקטובר 1999, בהיותו היועץ המשפטי לממשלה על השוויון לערבים בישראל, הוא מדגיש: מדינת ישראל חייבת לקיומה, לעצמה, לעסוק בשניים במקביל: במאמץ העקבי לשמירת צביונה של המדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית ולאכיפת החוק, ולמאמץ עקבי למתן שוויון לערבים. שני אלה הכרחיים. הנאבק לשוויון ימצא אותנו גורמי אכיפת החוק איתו יחדיו בכל לב. המשנה לנשיאה עסק בסוגיה מורכבת זו בפסקי דינו ועוד קודם לכן בתפקידיו השונים. כך פעל לקידום ייצוג בני המיעוט הערבי בשירות הציבורי, עסק בשאלת האפשרות לשרת שירות לאומי, בביטויי גזענות בין היתר בהקשרי בחירות, וכן בסוגיית מעמד השפה הערבית ומתן הכבוד והחשיבות הראויים לה. דוקטור מיטל פינטו במאמרה "אמור מעט ועשה הרבה", תפקידה של השפה הערבית ביצירת סולידריות אזרחית בין יהודים וערבים בישראל, מבקשת להאיר את תרומתו המשמעותית של המשנה לנשיאה בעין א' 4926-08, נאשף נגד הרשות הממשלתית למים וביוב, לשיח בנושא מעמדה של השפה הערבית בישראל. דוקטור פינטו היא מרצה בכירה בבית הספר למשפטים במכללה האקדמית צפת ובפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו. כמו כן היא המזכירה הכללית וחברת הוועד המנהל של העמותה למשפט ציבורי בישראל. בבקשה. תודה רבה על ההזמנה, תודה רבה למארגנות ולמארגנים, תודה מיוחדת לפרופסור מרים מרקוביץ' ביטון על ההזמנה. אני מתכבדת להציג בעצם את ההרצאה היום, שהיא למעשה סיכום קצר של המאמר שכתבתי לספר רובינשטיין. המאמר הזה מתמקד בתרומתו החשובה של השופט רובינשטיין לשיח בעניין מעמדה של השפה הערבית, כפי שציינה רינת, כפי שהוא בא לידי ביטוי בעניין נשף. פסק דין נשף ניתן בשנת 2013. פסק הדין עוסק בנושא זכות הטיעון, לכן עד היום אני מלמד פה במשפט מנהלי. הזכות הזו קבועה בין היתר בחוק המים. החוק הזה מחייב את שר התשתיות הלאומיות ואת מועצת המים, לשמוע טענות של מפיקי מים וצרכני מים לפני קביעת גובה היטל המים שהמפיקים משלמים לאוצר המדינה. זכות הטיעון של הציבור כמובן יכולה להתממש רק אחרי שהשר והמועצה מיידעים את הציבור על קביעת ההיטל הצפוי ומפרסמים הזמנה להשמיע טענות. עכשיו, המערערים בעניין נשף הם מפיקי מים, דוברי ערבית, והם למעשה טוענים כי זכות הטיעון שלהם נפגעה, זאת מאחר שההזמנה להשמיע טענות התפרסמה רק בעיתונות העברית. עכשיו, השאלה המשפטית כאן היא שאלה מעניינת של פרשנות, כי חוק המים לא מזכיר מהי הדרך הספציפי לפרסום ההזמנה להשמעת טענות, ולכן לא ברור האם זכות הטיעון שקבועה בחוק המים מחייבת את השר ואת המועצה לפרסם את ההזמנה להשמיע טענות גם בשפה הערבית. עכשיו, בית המשפט ענה על השאלה זו בחיוב. השופט ג'ובראן כתב את פסק הדין העיקרי, ובעצם המסקנה של בית המשפט הייתה שאכן זכות הטיעון הקבועה בחוק המים מחייבת גם פרסום של ההזמנה בשפה הערבית. אני רוצה להתמקד כאן בפסק הדין של השופט רובינשטיין, שהסכים עם השופט ג'ובראן. כשקראתי את פסק הדין הזה, התרגשתי במיוחד מפסקה מאוד מאוד מיוחדת בפסק הדין הזה של השופט רובינשטיין. אני רוצה להקריא אותה. השופט רובינשטיין כותב כך: לעניות דעתי, ידיעת השפה הערבית בין היהודים בישראל, למעט יהודים יוצאי ארצות ערב מסוימות מהדור הוותיק, מצויה במצב שהוא רחוק ממשביע רצון. זאת שלא לדבר על היות הלשון הערבית חלק מהותי מתרבות ותיקה ועשירה. אתול חירות לעצמי בהזדמנות זאת, להוסיף קולי לקוראים להגברת לימודי הערבית, והתרבות הקשורה בה וידיעתה.
הדבר עשוי אך להועיל ליחסים בתוך מדינת ישראל עם המיעוטים בה, וליחסים עם שכנינו מסביב, אמור מעט ועשה הרבה, הן בלימודי הלשון הערבית והן בשימוש בה, מתוך כבוד למיעוטים שבתוכנו. ואין די בכך כדי לפגוע בלשון העברית ובהיותה של ישראל מדינה יהודית ודמוקרטית. ועד רבה, בכבודם של המיעוטים תתכבד גם חברת הרוב. אז כמי שהרבתה לכתוב על מעמדה של השפה הערבית, ובכלל על מה שאני קוראת לו זכויות שפה, פסק הדין של השופט רובינשטיין ריגש אותי במיוחד. גם מהפן האישי, הוא מזכיר שם את יוצאי מדינות ערב, אני בת למשפחה, הוריי עלו ממצרים, והאובדן של השפה הערבית בקרב הציבור היהודי הוא גם משהו שמאוד כואב לי, אישי. אבל במישור האקדמי, אני בעצם טוענת במאמר שהגישה שהשופט רובינשטיין מבטא היא גישה מקורית ומבורכת. למה? כי השיח בנושא של השפה הערבית בדרך כלל מתחלק לשתי קצוות. אפשר לראות בהם גם, בקצוות האלה, גם שני צדדים של אותו מטבע. מצד אחד, יש את אלה שמצדדים בחיזוק השפה הערבית, ורואים בה מימוש של זכות קבוצתית המגנה על התרבות הערבית ועל המיעוט הערבי. לפי הצד הזה, המשמעות של חיזוק השפה הערבית היא בעצם מתן יתרון למיעוט הערבי בישראל. כלומר, זה איזשהו צד למען המיעוט הערבי בישראל. הצד השני, שהוא בעצם הצד השני של המטבע, רואה בחיזוק השפה הערבית זכות קבוצתית מסוכנת, המגנה על המיעוט הערבי, אבל כזו שמסכנת את מעמדה של השפה העברית ואף את דמותה היהודית של מדינת ישראל. הגישה של השופט רובינשטיין היא אחרת. זו מעין גישה שלישית. הוא לא תופס את השפה הערבית כמי שמאיימת על מעמדה של השפה העברית או על דמותה היהודית של המדינה. מצד השני, הוא גם לא משייך את ההגנה על השפה הערבית לאינטרס של הציבור הערבי בלבד. הגישה שלו מקורית כי הוא כורך בין חיזוקה של השפה הערבית במרחב הציבורי לבין המכנה המשותף החסר בין ערבים ויהודים בישראל. והשופט רובינשטיין לא משתמש במילה סולידריות, אבל אני חושבת שהוא בהחלט מבין שהערך העיקרי בהגנה על השפה הערבית הוא תרומה לחברה הישראלית ככלל, כלומר לחברה הישראלית שכוללת יהודים וערבים. רובינשטיין מבקש להרחיק את העניין של השפה הערבית מהפולמוס הפוליטי ולמקד אותה בעולם המעשה. זו הגישה הנכונה, הגישה הזו גם משתקפת מהכתיבה האקדמית של השופט רובינשטיין, שהיה לי העונג לקרוא ולהסתמך עליה, שמבקשת לחזק את לימודי הערבית בישראל. גם בעניין הזה, פרופסור ליפשיץ דיבר על השופט רובינשטיין כמוהקיני האחרון, אני חושבת שגם בעניין הזה, לצערי, אני מקווה שהוא לא יהיה המוהקיני האחרון, אבל אדם יהודי, יהודי דתי, שבקי בשפה הערבית, השופט ג'וברן, שגם נוכח פונג, לספר לי כיצד השופט רובינשטיין היה כותב לו פסקים בערבית תוך כדי מחשבים משותפים שלהם באולם בית המשפט. ואני רוצה להגיד כמה מילים על מהי בעצם סולידריות אזרחית ומה הקשר בינה לבין חיזוק השפה הערבית. כמו שאני רואה את זה, המקור הבלעדי לסולידריות אזרחית בישראל הוא הזהות הלאומית היהודית. והעובדה הזו למעשה מדירה אזרחים ערבים מאפשרות לקחת חלק בסולידריות האזרחית רק בגלל שהם מזוהים עם לאום שונה ודת שונה. והגישה שרואה בחיזוק של השפה הערבית בישראל תרומה לחיזוק הסולידריות האזרחית בין ערבים ליהודים, בעצם מדגישה שהגנה על השפה הערבית במרחב הציבורי המשותף ליהודים ולערבים, בכלל לא מאתגרת את האופי היהודי של מדינת ישראל. אף אחד מהתומכים בחיזוק השפה הערבית במרחב הציבורי המשותף, לא טוען כי הערבית צריכה חלילה לתפוס את מקומה של העברית, או להדיר את רגליה באופן כלשהו מהמרחב הציבורי. ברור שלא זו הכוונה.
למעשה במקרה האופטימי ביותר של הגנה מלאה ומקיפה על השפה הערבית במרחב המשותף, מדובר על חברה ישראלית דו-לשונית. גם אם נצא מנקודת הנחה היפותטי שאנחנו נגיע לאיזשהו מצב כזה של מדינה דו-לשונית, חשוב מאוד להדגיש, וזה חלק שחסר לצערי גם בכתיבה האקדמית שמתיימרת לעמוד על דקויות, חשוב להדגיש שמדינה דו-לשונית היא לא מדינה דו-לאומית, היא גם לא מדינת כל אזרחיה. כל אחת מהקטגוריות האלה הן קטגוריות שונות שיש להן מאפיינים שונים, וראוי לעמוד על כך. לכן לא רק שההגנה מקיפה על השפה הערבית לא פוגעת בדמותה היהודית של ישראל, אלא שיש בה פוטנציאל אדיר ליצירת מכנה משותף בין ערבים ויהודים. למה הפוטנציאל הזה הוא חשוב? מכיוון שהמכנה המשותף בין יהודים וערבים בישראל הוא מצומצם, מצומצם מאוד. רוב האזרחים הערבים בישראל גרים ביישובים שלא מתגוררים בהם יהודים. רובם לומדים במערכת חינוך נפרדת, הם לא משרתים בצבא ברובם, ולא מקימים משפחות עם יהודים. גם הנציגים של המפלגות הערביות בדרך כלל מודרים באופן קבוע ממסיע ומתן קואליציונים. אנחנו בשנים האחרונות גם ממעטים לראות נציגים ערבים במפלגות ציוניות. המצב הוא למעשה כזה שבעוד שבמדינות אחרות קבוצות מיעוט נלחמות על זכויות קבוצתיות כדי לשמור על הזהות הנבדלת, בישראל הזהות הנבדלת של המיעוט הערבי היא עובדה נתונה. הבעיה העיקרית של המיעוט הערבי בישראל אף פעם לא הייתה שמירה על הזהות הנבדלת, אלא חוסר מכנה משותף עם קבוצת הרוב היהודית. המצב הוא שוב גם ברמה האישית, אני למשל שהנושא הזה היה מאוד חשוב לי, פעם ראשונה הכרתי צעיר ערבי שהיה לי חבר ערבי, היה בגיל 26 שהגעתי להתמחות בבית המשפט העליון, המתמחה של השופטת דורנר, היום הוא גם הדיקן שלי במכללה האקדמית צפת, פרופסור מוחמד וואטד, זה היה הערבי הראשון שאני פגשתי, בגיל 26, וזה כבר עברתי כברת דרך בלי להכיר ערבים בכלל, וגרתי בעיר ותיאסתי לצבא ולמדתי משפטים והכל היה בעצם באיזשהו מרחב מקביל. והטענה האקדמית שלי היא שבמובנים רבים ההדרה של השפה הערבית מהמרחב הציבורי בעצם מסמנת את ההדרה של האזרחים הערבים מאותו מרחב ציבורי ואת הזיקה, את זיקת השייכות החלשה שלהם לחברה הישראלית. אני חושבת שאם אנחנו באמת נחתור למרחב ציבורי דו-לשוני, אנחנו בעצם נקיים מרחב שיכולים למצוא בו מקום יהודים וערבים, והכי חשוב, מרחב שבעצם יהיה איזשהו מכנה משותף שכל כך חסר כאן במדינה. הוא יאפשר גם ליהודים וגם לערבים להזדהות עם מדינת ישראל ולהשתייך אליה. כלומר, גם היהודים וגם ערבים ירגישו שהזהות התרבותית שלהם לא נשכחת, היא לא מודרת, אלא היא תופסת מקום של כבוד משותף. וזה איזשהו אינטרס ציבורי לאומי מובהק לדעתי, לא לטובת הערבים ולא לטובת היהודים, אלא לטובת כולנו. ולכן אני חושבת שיצירת מרחב ציבורי דו-לשוני הוא המפתח לסולידריות שמקיימת את שני האלמנטים. מצד אחד משמרת את הנבדלות האתנית והלאומית של יהודים וערבים, שחשובה גם ליהודים וגם לערבים, ומצד שני יוצרת מכנה משותף וערוץ תקשורת שמכיל את שתי הקבוצות ומאחד ביניהם במידה מסוימת. אני מוצאת בפסק הדין הקצר, אבל המאוד מאוד, בי אישית, כתבתי את זה גם במאמר, הוא הפיח תקווה, פסק הדין הקצר של השופט רובינשטיין, אני מוצאת בו הרבה תקווה, הרבה דיוק, וזיהוי נכון באמת של הבעיה המשפטית שנקראת מעמדה של השפה הערבית בישראל. תודה רבה.